הרבה מתבגרים מתקשים לקום בבוקר. הסיבה העיקרית והכי שכיחה זה שהם לא ישנים מספיק. מתבגרים צריכים לישון 9-10 שעות, והרוב הגדול לפי סקרים לא עושה את זה. סיבה שנייה זה אורח החיים שלהם, שהוא מבוסס גם על ביולוגיה וגם על חברה, שהם דוחים את שעת ההירדמות שלהם ושעת ההשכמה שלהם, ולכן קשה להם לקום בבוקר. אם הם לא ישנו מספיק בלילה, הרבה מאוד מתבגרים ירדמו בשעות אחר הצהריים והערב, וזה פוגע מאוד בשינה ביום למחרת, ופוגע עוד יותר בשעת ההשכמה ביום למחרת. 10-15% מאוכלוסיית המתבגרים סובלים מהפרעת שינה, שנקראת שעון ביולוגי דחוי. להם באמת, גם אם הם ישמרו על כל הכללים, הם לא יכולים להירדם בשעות הרגילות, אלא הם נרדמים רק ב-2-3 בבוקר, ויש להם קשיי השכמה משמעותיים. בעשור השני או השלישי לחיים יש איזושהי סטייה של השעון הביולוגי שמסנכרן אותנו עם העולם החיצון, והם פחות מסונכרנים. רובנו עייפים ורוצים לישון באזור 11 בלילה, הם מרגישים ערניים בשעות האלה, הם נרדמים וירגישו את העייפות שאנחנו מרגישים ב-11 בלילה, הם ירגישו רק ב-2-3 בבוקר. הם צריכים לפנות לרופא שינה וצריכים לטפל בהפרעת השינה הזאת.